ש"ס, מלכיאלי, חבר הכנסת. שלום, אדוני. שלום וברכה, בוקר טוב. לא נשאל שאלות שכבר שאלנו, נשאל אם אתה מרוצה מן השיח שאתם מובילים כלפי ראש הממשלה, בעיקר במפלגות החרדיות. אני מאוד מוטרד מהעובדה שמדינת ישראל, עם ישראל, קיבל היום בערב תקציב אכזרי, כואב, תקציב של העלאת מיסים, תקציב שכל כולו שקרים של הממשלה הזאת. אין סוף סינגפור, הורדת מיסים, מכת ברק למיסים, סיפורים. הנפתלי הזה במשך לא יודע כמה זמן סיפר לנו סיפורי בדיה על הכלכלה שהוא מבין בה, מה הוא מסוגל לעשות איתה, ולא דובים ולא יער, העלאת מיסים, להכביד כלפי החולים, כלפי הפריפריה, כלפי הילדים. שום בשורה אמיתית, חברתית, שאפשר, איך אומרים, לפרוט אותה בסופו של יום, אין כאן. ולכן זה עצוב מאוד. צריך להבין, תקציב הוא טוב. תקציב גדול שיש במדינה, צריך שיהיה תקציב. והתקציב זה אמצעי, זה לא מטרה. הממשלה המשונה הזאת, שאין שום דבר שמייחד בה, הפכה את עצם העברת התקציב למטרה בפני עצמה, וזה נקרא ליקוי מאורות. כשאנשים לא מבינים מה המטרה של התקציב, לכן היא נראית איך שהיא נראית. חבר הכנסת מלכיאלי, אתה לא מרגיש קצת החמצה, אולי פספוס? אם הייתם בתוך הקואליציה, הייתם יכולים להשפיע על סדרי העדיפויות, גם לדאוג לציבור שלכם? אני חושב שאני מדבר בשם מאות אלפי, ודאי מצביעים שלנו, אבל לא רק, שאנחנו מאוד מאוד מאושרים, וודאי לא החמצה שאנחנו לא יושבים לצידם של מיכאלי וזמברג ובנט וכל מיני כלאיים משונים פוליטיים שכאלה. אני חושב שכל מי שיש לו מוח בקודקודו מבין שבנט באמת לא מסוגל להנהיג את המדינה, זה גדול עליו, רואים את כל איזה פשלות אחד אחרי השני שהוא עושה, וטוב שאנחנו לא יושבים עם חיצתו. האיש הזה לא ראוי להנהיג את המדינה, ונעשה הכל שהוא יחזור למקום כמו באופוזיציה כמה שיותר. למה הוא לא ראוי להעניק את המדינה? קודם כל, אין לו את הכישורים. גם אני לא יכול להיות שחקן כדורגל, כי אין לי את הכישורים לזה. הוא לא מסוגל לנהל את המדינה, הוא לא יודע לקבל החלטות בכלום. הוא היה שר חינוך, שר כלכלה, שר ביטחון. אבל כראש ממשלה, אנחנו רואים רצף כישלונות. מה אנחנו יודעים עליו כראש ממשלה? רק 4 חודשים. אגב, לא, האמת היא, על פי מי שמסתכל על העיתונות, יש לו אין סוף הצלחות. לא, אני גם מסתכלת על הקורונה, בסך הכל עברנו את הגל הרביעי בסדר, לא היו סגרים. לא, בסך הכל, לא, כמות של, סליחה, כמות של נפטרים שהיה כאן, כמות שנפטרים שהיה כאן וחולים, לא היה, אם מדינה מחוסנת, צריך לזכור את זה, יגידו לי, אצלכם היה 6,000, לא היה חיסונים. ביחס למה שהיה, פלוס חוסר הניהול שלהם, של הקורונה, היו כאן מתים שנפטרו סתם. סתם זאת אומרת, בגלל שלא ניהלו את הקורונה. ועל תקציב אמרתי, תקציב זו לא מטרה. חבר הכנסת מלכיאלי, אני רוצה להגיד לך משהו ברמה ההיסטורית. אתה יודע, ש"ס הייתה חלק מממשלה שהוקמה ב-1996 בידי אדם שהיה בסך הכל סגן שר החוץ ושגריר באום, היה לו פי עשרה פחות ניסיון ממה שיש לבנט היום. אבל הוא עשה את זה יותר אומר, טוב, רגע, אבל הוא עשה את זה יותר טוב. לא נראה לי, הוא אף מעל שלטון באחת התבוסות הכי גדולות ב-99, כי הציבור מאז בו על הכישלונות שלו. אז בוא, אל תחלק ציונים לבן אדם שנמצא בתפקיד 4 חודשים, ותגיד שהוא כישלון מוחלט, כי הוא לא יכול. אני לא מחלק ציונים, הציבור מחלק לו, אני לא מחלק ציונים, הוא לא בעד אחוז החסימה. אני לא מחלק ציונים. לא, אתה מדבר על בן אדם שהוא לא ראוי להנהיג את המדינה, לא ראוי, אומרים על בן אדם שהוא בוגד, הוא לא מסוגל. אומרים על בן אדם שהוא פוגע בביטחון המדינה, לא ראוי זה בן אדם שהוא פוגע בקיומנו. לא תשמע ממני אומר את המילים האלה. סלח לי שאני שואל. אגב, היום 4 בנובמבר, אגב. היום 4 בנובמבר, לפני 26 שנה נרצח פה ראש ממשלה על אמירות די דומות למה שקורה היום. אבל גם לי אין את הכישורים להנהיג, ולא מתיימר להיות שם. הוא לא אין לו את הכישורים, והוא מתיימר שיגון הגדלות שלו הוביל אותו להקים קואליציה משונה, ואנחנו רואים לאן היא מובילה אותנו. לאן היא מובילה אותנו? בוא תסביר, כי כרגע אני לא רואה שום דבר. לא שלום, לא מלחמה, לא פינוי, לא בנייה. נראה לי סוג של לא פינוי, פחות כן. תפור מאצלכם. לא, פינוי כן. 1,000 משפחות בימים הקרובים כבר מקבלים פינוי מהבתים שלהם בדיור הציבורי. זה פינוי כן יש. מחיקת כוחבות לרשויות מסוימות, זה כן יש. מורשת נתניהו, חבר הכנסת מלכיאלי. אנשים שלא מצליחים לגמור את החודש, זה כן. ממש, לא, סליחה. תראו, אי אפשר להטיל את כל ההצהרות של היקום על נתניהו. העלאת המיסים זה לא נתניהו. לא, אתה יודע, הרבה מהדברים זה ירושה שאתם השארתם. מה למשל? מה למשל? הסכמי אברהם שהוא מתהדר בהם וכל הממשלה נוסעת לחול כל היום, זה כן ירושה מנתניהו. אבל ללכת ולדבר על העלאת מיסים, זה לא קשור בכלל לממשלה שהייתה בתקופת נתניהו. טוב, אז אתה אומר, הכל גרוע בעצם. אתה מסתכל, אתה אומר, צמיחה של 7% זה גרוע. אני אומר שלצערנו, אולי מה שמוציא אתכם מדעתכם זה החיבוקים של בנט עם כל העולם ואשתו בחוץ לארץ.
זה קצת מוציא אתכם לא, מדי... למה? אמרו לנו שברגע שנתניהו לא. עוזב, כל יחסי החוץ של ישראל הולכים כפות. זה לא כל כך קודם כל אנחנו רואים ששום דבר לא מתרומם, שם, זה בדיוק הנקודה. אנחנו לא יוצאים מדעתנו מכלום. אנחנו, כאנשים שאכפת לנו מעם ישראל, מוטרדים שאדם עם חסר ניסיון וחסר יכולת מנהיג את המדינה. מה חשבת על האמירה של גפני? הזכרנו את התאריך, האמירה של גפני שבנט בגד במדינת ישראל, אתה חושב כמוהו? אני חושב מאוד שהאמירה של בנט, שצריך לצמצם את כוחם של הפוליטיקאים, היא החרדים. אוהבים אותם, רק לצמצם את כוחם, לו הייתה נאמרה בצרפת או בפולין, גם באולפן שלכם הייתם מזדעקים. איזה יופי של התחמקות מהשאלה של מורן. לא, אנחנו לא אוהבים להתחמק מכלום. אני רק אומר שאם פותחים סוגיה של אמירות, שווה לדון על כל האמירות. אבל לעצם השאלה... מי אמר ומה אמר. לעצם השאלה, אני אומר שאמירות כמו לזרוק את החרדים למזבלה לא אמורות להאמר. לא, אבל אתה מזדהה עם האמירה שלו שהוא בוגד, שהוא בגד במדינה? לא. בואו, בוגד זה מילה קצת קשה. אבל זה מה שהוא אמר עליו. אני לא אמרתי, אני על השנייה, אבל צריך להבין מה הוא כן עשה. הוא רימה ושיקר את המצביעים שלו על אדם שאין לו שום ציבור מאחוריו. אז רמאי כן בוגד לא, או שגם רמאי גם בוגד? לא, קודם כל הוא רמאי, זה נתון שהוא רמאי, זה שהוא לצערי, עוד פעם, זה שאני אופוזיציה, עדיין אני אוהב את המדינה שלי. קשה לי לומר על ראש הממשלה שהוא רמאי, ולמה נעשה שהוא כזה? הבנתי. אוקיי, אז הוא רימה אתכם, אתה אומר, אם הייתם עכשיו בשלטון איתו... לא אותנו, את המצביעים שלו, אבל... את עצמו, לא אותנו. אני חייב להגיד לך, תשמע, אני מכיר אותך הרבה שנים, אני מאוד אוהב אותך, מעריך אותך. הדאגה הכנה שלך הדדי. לאלקטורט של בנט, באמת, זה מרגש. סליחה? אתה יודע איזה הרגשה הזאת של 200 אלף איש שמרו להם מה לפני הבט? לציונות הדתית, היא באמת כל כך מרגשת אותי. נכון? באמת. ליבי יוצא לך בראש שאתה דואג להם. רימו אותם. בוא, הנה, פתחנו אותם היום ממשהו אופטימי, אבל כן, יש כאן מאות אלפי איש שהרגישו מרומים ומרגישים מרומים. אני קשה לי לראות את המצב הזה. שסמוטריץ' שלח לכם על הראש, לא בדיוק אהבתם את זה. אבל עזוב, זה דיון אחר לגבי ההתהפכויות והגלגלים של הפוליטיקה. בקיצור, אתה רואה איזשהו סדק כלשהו במהלך היום הזה שתוכלו להיכנס שם או שנגמר הסיפור? לא, לשם לא ניכנס. אין מצב. אורייט, תודה, חבר הכנסת מלכיאלי, ש"ס, להתראות, ביי.